ריטה, אני באתי אלייך היום בשביל להגיד לך שנולדתי מחדש. אני מילדות הרגשתי שיש לי בעיה במיקוד בראייה. מילדות הלכתי לעשרות רופאים, עשרות קליניקות, עשרות מרפאות לעיניים. כולם אמרו לי יש לך בעיה במיקוד ואף אחד לא פתר לי את הבעיה. אני באתי אלייך, שמעתי עלייך דברים טובים, ראיתי את הפרסומת בעיתון, באתי אלייך בהרגשה טובה ובפחד גדול שגם את לא תצליחי כמו כולם. את מיד עשית את הבדיקה כמו שאת יודעת לעשות עם המכשור שלך, ונתת לי לעשות משקפי קריאה לקרוב ואחד לרחוק, מולטיפוקל. כמובן שאני בליבי גם כן פיקפקתי קצת, אבל היום אני באתי להגיד לך שנולדתי מחדש, ותודה רבה מכל הלב. אני היום כבר שבוע עם המשקפיים, ואין לי את הכאבים פה במצח, ואין לי כלום, ואני חזרתי לקרוא, וחזרתי לראות מה שלא ראיתי כבר יותר מעשור. אין מילים, תודה רבה.